וחצי מיליון? 23 אלף. 400 ומשהו אלף. או 200 ומשהו, או 300 ומשהו. 341. 340 אלף. הגעתי לזה היום. או 1,200,000 או 1,300,000. 1,200,000. מיליון. 1,300,000. 210. 135. 130 אלף. 190. 142 ואני לא סופרת. וואי, קווין, יש לו איזה 500,000 ומשהו, לא? זה אני יודע, דיברנו על זה. 400,000? קווין רובין, 280. 280, 270, 280, 280! אני לא יודע כמה יש לה, אבל אני זוכר שדיברתי ואמרו לי, כן, אתה צריך להצטלם עם אלין, יש לה מלא עוקבים, היא תעביר לך מלא עוקבים. זה 600,000. 750. וואו, מה קורה פה? אז יש לה 900 ומשהו. יואו, אני כל כך גרועה, די. 755,000. 500 פלוס, לא? 250,000? 349. 426. וואו, שיר לי שפו. שיר זוארץ, אני יודע, זה כמעט 30,000, נכון? 25, כבר ראיתי אתמול. 29, 30 כזה? 30,000. היא אמרה לי את זה היום פשוט. 30,000. אולי כשזה יעלה, אז יעלו לי גם העוקבים. אני את לוי חדשה באינסטגרם, בוא נגיד שיש לה 150,000 עוקבים, 200,000 עוקבים. וואי, אני לא יודע, 180? 220, אני חושב. 200,000? באמת? בואנה, 231, גילנית, איזה קצב. כל הכבוד. אין לה אינסטגרם, מה יש לכם? אני כל הזמן רק משכנע אותה. תפתחי כבר אינסטגרם, מירי, די עם זה. מירי, תפתחי אינסטגרם, ככה אומרים לה כל הזמן. אין לה, אנחנו עובדים על זה.